ברוכים הבאים לעוד סרטון שמשחק עם בני דודים שלי האהובים עליי. עכשיו חברים, בואו נעשה את הריקודים שאנחנו רוצים. את יכולה לעשות שפגאט אם את רוצה. כן, את שאלת אותי לפני הסרטון, כן? למה זה לא לקח לי? רגע, מה עם הריקוד שלי? אני כבר פיצצתי את המכונה. זה לא את הריקוד שלי. וואו, איזה אהוב עליך. רגע, אני הולך רגע. חכה, חבר, חכה. יפה. יאללה, בואו נמשיך. רגע, חכו לי, אני הולך לא, מיילי, אני כבר פרצתי. מיילי, אני כבר פרצתי. חבר. מיילי, תחכי לי. אני כבר פרצתי את זה, מיילי. יאללה, בואו. את צריכה להרביץ למכונה ששם למטה. יכול להיות שם מכונה כזאת? כן, את צריכה להרביץ לזה 3 פעמים. יופי. רגע, לירוי. יופי, מיילי? כן, גם את תקבלי, מגיע לך. יאללה, בואו נמשיך. בסדר. אני האבטיח הזה. אני הבייקון הלבן הזה. לירוי הוא הבייקון. מיילי הבת זאתי שלחצה על הירוק. 3, 4. כן, אני זה שגם לחץ. נו. לא, לירוי, אתה לוחץ, זה לוקח את זה. לירוי, תעזוב רגע, אני רוצה להיכנס. לא, מיילי, את, אוקיי? תעזבי ילדה. אנחנו רוצים לעשות למיילי. מה נורא, זה סתם. לא, היא תפיל אותך. היא לא. מה את עושה? הוא עשה לי, אני אעשה לשתיכם. בוא נשחק איתם. יאללה. או שבעצם לא. די, יאללה. היא נפלה. שניהם נפלו, בוא נשים להם למעלה. לא, היא נפלה, לא. הבן אדם הזה רוצה גם לעלות. הוא הצליח. יאללה, ביי. בוא נעזוב אותם, אנחנו משחקים. כן, בוא נשחק, כן, בוא נעשה להם ביי. בשלב הבא אנחנו, כן, בוא פשוט נעפיל אותם. לא, מתתי. לא. מיילי, אנחנו נחכה לראות בשלב הבא. אני אחכה לשתיכם. מיילי. תרח וטיפש הרבתי. רגע, אני אחכה. מיילי, תחכה לראות שנצליח. כן, ברור. חברים, אתם יודעים איזה סרטון מעולה הולך להיות לנו? זה פשוט יהיה מטורף. די, אני מת כל שנייה. אני יודע. תחכו לי, הורג אותי כל שנייה. האיש ברזל המעצבן הזה. אני הולכת. טודו. איך עושים את ההתחלה? רגע, אני אעשה לך לירוי. לירוי יגיע. הנה בואו לא ניתן להם לא, לירוי לא ללכת. בוא נעשה להם ואז נעשה. כן, שיט, כמעט מתתי. לא. תגידי מתי, עכשיו? מתתי, סליחה. חכו לי. לא, אני לא אקפוץ. פשוט לא אקפוץ. כן, אני לא רוצה למות. מה יתרים לי?
חכו לי. מה איתי? אני אעשה את הכחול, אתה עשית אדום. לא משנה, לא. עזבי. לא, בא לי ככה. ככה יהיה הרבה יותר קל. יאללה, עכשיו תעשה לנו אדום. כחול. אדום. כחול. יופי, מלי ולירוי בואו איתי. עזבנו את החנונים האלה. כן. אני אקרח. אתה היחיד אתה תעזור לנו קודם. מלי, תעזרי לירוי. עכשיו בוא נעשה החלפות. לירוי, תעשה החלפות. אתה תהיה... אני רוצה אדום. לא, אתה תהיה הכחול, אנחנו... חשבתי... אני כחול, אז אני אדום. אנחנו נעזור לך. אני קפצה לו. אני מספיק טוב. אני מספיק טוב בשבילך. רגע. מתתי. גם אני. סליחה, אני צריכה ללכת יותר קדימה. אתה רבה, גם הפלת. במשחק הזה זה לא נראה לי עובד. לא, אנחנו עדיין שחקים במשחק הזה. רגע, חכו לי. רגע. בסביבה. זה מה קרה. אורן, תמות שנייה. לא משנה. אני אחכה לכם שמה. איך את... מלי, לא לזוז. לא אמיתי, רוי. רוצה נסחה? הצלחתי, מיילי. נגמרה למיילי הבטריה. טוב, אז מיילי... עכשיו רק אני ולירוי משחקים, כי נגמרה למיילי הבטריה. כן, נגמרה לי בטריה. לא נורא, קורה. לירוי. מהר. עכשיו אני לא כזה צריך עזרה, זהו, עכשיו נשאר רק את השלב האחרון. מה זה? מה הוא עושה? לא לגעתי בקוצים. מי עושה רק את הקוצים האלה? אתה צריך לשפוט. בוא תראה ככה. בוא תראה אותי. סיימתי את כל זה, אני אחכה ללירוי. הארנב הירוק הזה עשה את זה קודם, וואו. הוא עשה את זה ב-393 שניות הוא עשה את זה. מה? כן, המקום ראשון זה הארנב הירוק הזה. וכמה שניות אתה הצלחת? אני לא כל כך זוכר כי אני לא במקום הזה. אני לא במקומות האלו. זה מראשון. נראה לי שאתה כן, אתה די מתקדם. לא נראה לי. יופי, הוא לירוי תנסה. יורי, עכשיו יצא לך קלפות. נחכה. רגע, לבינתיים אני אעשה את הריקוד. יופי. אני לא עושה לך את זה שוב, כי הוא יודע שאתה בעיה בזה. אני עושה לך קלפונים. הייתי כזה גרוע. רוצה אני אעשה לך את זה. אורן, תעשה לי את זה. אורן, תעשה לי את זה.
אתם לא אהבתם את הסרטון הזה אז תעשו לייק, אם אתם אהבתם את הסרטון הזה אז תעשו מינוי. אני כאן רק עם לירוי, אבל מיילי גם שיחקה בהתחלה, אבל נגמרה לה בטריה. אבל ביי!